אוקיי, שלום לכולם. בהרצאה הזאת אנחנו נדבר על Website Testing. הרעיון של Website Testing הוא איך לבדוק אתרי אינטרנט ברמה של אנשי בדיקות. אנחנו נתעכב בלימוד שלנו להבין מה זה Web Page Fundamentals, היסודות של איך מעצבים אתרי אינטרנט, כדי שנוכל להבין את הלוגיקה, את העולם מושגים, שנוכל להתקדם עם זה. נדבר קצת על גישה של בדיקות קופסה שחורה לאתרי אינטרנט. נדבר, כלומר, בדיקות חיצוניות, בדיקות פונקציונליות. נדבר על gray box testing, שזה בדיקות אפורות, שזה בעצם שילוב של black עם white. white box testing זה בעצם בדיקות קופסה לבנות, כאשר בדיקות קופסה לבנות זה לרדת לרמת שורות הקוד. וgray box testing זה לבדוק את זה בצורה מעורבת, גם ברמה החיצונית וגם קצת לדעת את הקונספט הכללי של האלמנטים של שורות הקוד. נדבר גם על Configuration and Compatibility Testing, על תאימות, קונפיגורציה והתאמה של אתרי אינטרנט. ניגע טיפה ב-Usability, בשימושיות של אתרי אינטרנט, וניתן הקדמה קצרצרה ל-Introducing Automation, לבדיקות אוטומטיות של אתרי אינטרנט ברמה של Website Testing. אז מה זה בעצם Web Page? אז רק בשביל שנוכל להסתנכן כולנו ברמה, אתר אינטרנט מורכב דף אינטרנט מורכב מכמה אלמנטים, בגדול קוראים לזה באנגלית Web Page. דף אינטרנט הוא מסמך שנמצא על רשת האינטרנט, כלומר הוא מוכסן ויכול להיות נצפה מכל מיני מחשבים על הרשת, ואתה צופה בו, הוא ניתן להצגה תוך כדי שימוש בדפדפן, השימוש של האקספלורר או הפיירפוקס, כמו שראיתם במצגות הקודמות. עכשיו, קבוצת דפים שקשורים ביניהם על ידי קישורים, כלומר, אני נכנס לאתר, בואו נדגים את זה. זה בעצם יוצר אתר אינטרנט, אני מדגים את זה. אני יוצא מהמצגת, אני אכנס לדפדפן, יש לי פה בצד שמאל למטה, כמו שאתם רואים, אחד זה האי, שזה האקספלורר, והשני זה הכתום, זה הפיירפוקס. אני פתחתי עכשיו את הפיירפוקס, אני רואה למעלה, כתוב לי פה מוזילה פיירפוקס. זה אתר אינטרנט, זה אתר של ynet. אוקיי? עכשיו, מה זה קישור? מה זה היפרלינק? זה היפרלינק, איך אני מזהה את זה? שימו לב לעכבר בצד ימין, עכבר עכשיו בצורת חץ. אם אני מעביר אותו לשורה הזאת, לקישור, הוא נהפך להיות סימן של יד. זה מרמז לי שזה שורה שאם אני נלחץ עליה, אני אעבור לדף אחר באינטרנט. כרגע הוא נמצא בכתובת הזאת, זה שורת ה-URL. Uniform Resource Locator, מאתר מושבים אחיד. פה אני מזין את הכתובת, הכתובת זה הסיומת שלה, 07340L800.html. אם אני נלחץ עכשיו על הכתובת הזאת, היא תהפך להיות ליד, ואני רואה פה למטה בשורה התחתונה האפורה, נמצאת פה, פה איפה שכתוב דן, שימו לב שאני מחזיר את הסמן של העכבר על הכתובת, לא נשאיר דגלי חיזבאללה באזור, ואני יורד בחזרה עם העיניים, ומסתכל בצד שמאל למטה על השורה האפורה, אני רואה שהכתובת בסיומת שלה, אחרי הסלש, השתנתה למשהו אחר. כלומר, זו הכתובת החדשה שאליה כל פעם קישור, זה מה שאני אומר עכשיו מול עיניים זה דף אינטרנט. אם אני לחץ על הקישור שלא נשאיר דגלי חיזבאללה באזור, אני לוחץ, אני עובר לכתובת חדשה שמסתיימת באותיות אחרות. עכשיו, עדיין כשנכנסתי לדף אחר, יש לי עדיין קישור. נניח אני לחץ על המילה מדיני. אז אני לוחץ על מדיני, הוא מתקרב לדף אחר. זה נקרא דפי אינטרנט. אוקיי, אז ראינו מה זה דף אינטרנט. זה קבוצת דפים שקשורים ביניהם על ידי קישורים והם יוצרים אתר אינטרנט. עכשיו, מה בעצם מציג אותם? מציג אותם הדפדפן. הדפדפן מציג את תוכן האתר ואת זה הוא רואה לפי קוד HTML. המצגת הזאת לא נועדה לתת לכם ללמוד HTML, אבל שתבינו רק את הקונספט הכללי. דף אינטרנט, ה-Web Page, הוא יכול לכלול הצגה של מסמך טקסט, כמו שראינו מקודם באתר של ynet. הוא יכול להכיל בתוכו תמונות, כמו שראינו באתר של ynet. הוא יכול להכיל בתוכו גם צלילי שמע, כלומר אודיו, סרטוני וידאו, וגם קישורים לאתרים אחרים, כמו שראינו עד עכשיו. כדי להתקדם באתר אינטרנט, גולשי האינטרנט מנפתים ברשת האינטרנט, על ידי לחיצה על ההיפר קישורים, שזה מה שראינו מקודם. יש לנו גם יכולת לאתר מידע במנועי חיפוש באינטרנט, כמו אתר גוגל המפורסם, וכל אחד יכול לכתוב ולהכין אתר אינטרנט בעצמו. איך אנחנו עושים את זה? בואו נראה את זה. אני עושה פה רגע אסקייפ, יוצא מהמצגת.
אני שוב פותח את האקספלורר, סליחה, לא את האקספלורר, אני פותח את אתר האינטרנט, אוקיי, אז מה זה מנוע חיפוש פנימי? אני אכנס לגוגל, אני רושם למעלה בשורת ה-URL google.co.il שזו הסיומת בישראל, ואני רואה פה מנוע חיפוש שאני יכול לכתוב פה מה שאני מחפש, לדוגמה את המילה בורג, אני עושה חיפוש בגוגל ואני מקבל כל מיני אתרים שקשורים למילה בורג. זה יכול להיות גם אישיות כמו בורג יוסף, אבל ככה אני מחפש מידע, לא משנה מה, זה הרעיון, אני מקבל את התשובות שלי פה. בוא נעשה את זה משהו יותר אינפורמטיב, אני חוזר בחזרה אחורה, חץ אחורה, ואני אחפש את המילה קפה. אני עושה חיפוש בגוגל, עכשיו אני מתחיל לקבל כל מיני קישורים שיש להם קפה. עכשיו זה, השורה הכחולה, זה התוצאת חיפוש שלי. השורות השחורות זה טקסט מתוך האתר אינטרנט, וזה הקישור הממשי. כלומר, אם אני מעתיק את הטקסט הזה על ידי לחיצה על Edit ו-Copy ושותל אותו בשורת URL למעלה, אתם רואים זה אותו דבר, HE, ולוחץ על Enter, אני מגיע לאתר, לערך של קפה באנציקלופדיה ויקיפדיה. למה אני נכנס דווקא לפה? כי פה אני אמצא הרבה יותר מידע מה זה קפה, מידע מאוד מסודר, ויהיה לי גם לינקים למטה של מידע נרחב יותר ומאמרים בנושא קפה. אז זה דבר שיכול מבחינת גלישה באינטרנט לקדם אותי. זה היה בנוגע ליכולת לחפש מידע במנועי חיפוש. איך אני יכול לכתוב אתר אינטרנט תוך שניות? אני פותח את ה-Word, Start Word, ואני אעתיק את התוכן של הדף הזה, אני פשוט אעשה עריכה העתק, ואני אחזור ל-Word, ואני אעשה עריכה הדבק. אוקיי? זה הדף אינטרנט שלי, אני אתן לו כותרת, דף אינטרנט, אני אצבע את זה באדום, הוא ייתן לו שורת underline. עכשיו זה דף אינטרנט, איך אני עוצר אותו? אני לוחץ פה על קובץ, ובמקום שמירה בשם, אני אבקש לשמור אותו כדף אינטרנט. שמירה כדף אינטרנט. או שאני אעשה תצוגה מקדימה של דף אינטרנט. אני אלחץ על תצוגה מקדימה בלי לשמור. שימו לב, הוא פותח את הדף וורד שלי בתוך מייקרוסופט אקספלורר, וכך הוא מציג אותו. כמו שאני כתבתי, שימו לב איזה יופי. אז נכון, אני עכשיו אפתח את זה בגדול, אז נכון שאני רואה פה עכשיו את הדפדפן של האקספלורר ואת הטקסט שכתבתי מתוך הוורד, אבל מה זה דף HTML? דף HTML, כדי להבין מה הלוגיקה שלו מאחורה, זה לא שפת תכנות, זה פשוט שפה של סימנים שמציבים לי כל מיני חוקים שגורמים לטקסט להיראות ככה, שזה אדום עם שורה מתחת ויש לי פה שני בולטים. איך אני עושה את זה? איך אני מבין איך נראית שפת HTML? אני עכשיו אלחץ פה על כפתור ימני באזור ריק בדף אינטרנט, ואני אלחץ על View Source. כולם רואים פה את ה-View Source באמצע בכחול? View Source זה בעצם ראה את המקור של הדף, ראה את הקוד ה-HTML שלו. אני לוחץ עליו, ואז אני אחשף לקוד ה-HTML שבנת האתר. אני לוחץ עליו, ואני פותח את ה-Notepad. ה-Notepad זה הקוד שיוצר את הדף הזה. אז שימו לב, פה בדף אינטרנט יש לי בסך הכל שלוש שורות, אבל בקוד שיצר אותו, שימו לב כמה קוד ארוך זה. אני מדפדף למטה, תראו כמה קוד היה צריך כדי ליצור את הדבר הזה. אז זה במקרה דוגמה רע, כי כששומרים את זה מתוך הוורד, הוורד מוסיף הרבה אלמנטים שהם לא נצרכים, כלומר זה קוד לא כל כך נקי, אבל עדיין ככה נראה קוד HTML. בואו נראה את זה על אתר רגיל, לא אתר שאני יצרתי, אתר הזה, אלא בואו נראה את זה באתר רגיל. אני סוגר את הוורד, ובואו נראה את זה, זה אתר באינטרנט של ויקיפדיה. אותו דבר, כפתור ריק. מה קורה פה? אוקיי, אני סוגר את הוורד, כפתור ריק על ויקיפדיה, על אתר אינטרנט. אין לי, למה אין לי? הנה, אני מחפש את ה-View Page Source, אני לוחץ עליו,
ונפתח לי הנוטפד עם הקוד שיצר את ויקיפדיה. שימו לב כמה קוד. אוקיי, עכשיו גם בלי להבין אני רואה פה את שפת הסימנים של ה-HTML, ואני רואה גם שכתוב פה בעברית 7 גרם קפה 30 מיל, זה הטקסט שמוצג. התגים קובעים לטקסט איך הוא ייראה בצורה יפה ונקייה כמו זאתי על המסך. אז אני חוזר למצגת. אז אחרי שהבנו שכל אחד יכול לכתוב ולהכין אתר אינטרנט, נבין עכשיו מה יש באתר אינטרנט. אז באתר אינטרנט יש text of different sizes, יש לו כל מיני סוגים וגדלים של טקסט, כמו שאני רואה את זה באתרים. עכשיו, אני בכוונה כותב פה באנגלית כדי להעלות את רמת האנגלית שלכם. אין ברירה, צריך להתקדם לכיוון של אנגלית. התחלנו את הקורס הזה בעברית, אבל כל הזמן נתקדם לכיוון אנגלית. זו השפה המקצועית של עולם המחשבים, זו השפה המקצועית של עולם הבדיקות. סך הכל אוצר המילים הוא לא גדול, אפשר להתגבר עליו, ואני אתרגם לכם כל מושג, ואתם חייבים לראות לפחות פעם אחת איך נראה כל מושג באנגלית. אז דיברנו על text of different sizes באתר אינטרנט. יש לנו פונטים שונים באתר אינטרנט, כלומר סוגי גדלים שונים של האותיות, וכמובן צבעים שונים שבהם מוצגת האות. יש לנו גם גרפיקות, כלומר תמונות באתר. יש לנו היפרלינג, שזה קישורים. היפרלינג שהם קישורים טקסטואליים, כלומר כמו שראינו בכתבה של ויינט שהשורה טקסט עצמה היא הקישור. ויש לנו גם תמונות, שהתמונה עצמה, הגרפיקס, היא הקישור. אוקיי. יש לנו Rotating Advertisement, שזה פרסומות מתחלפות, כלומר כל מיני בנרים שמתחלפים לנו באתר האינטרנט, כל הדברים האלו. אני נותן לכם את הטרמינולוגיה המקצועית של זה, שבכלל תבינו מה הם המילים שאותם צריך אחרי זה לבדוק. אנחנו נצטרך לבדוק גם text that has drop down selection boxes, כלומר מין כל מיני טבלאות שאני יכול לבחור מהם כל מיני אפשרות. לדוגמה, שאתם נכנסים לאתר אינטרנט ואתם בוחרים באיזה אתר אינטרנט אתם נמצאים בו, אני אדגים את זה, מה זה drop down selection boxes. כל דבר פשוט צריך להראות, אין ברירה. נסגור את זה, אני אכנס לאתר אינטרנט, בואו ניכנס לאתר אינטרנט של מכללת .NET. אני נכנס לאתר ואני אכנס לצור קשר. ניתן לו לעלות. והוא לא עולה כי, הנה זו דוגמה טובה ל-usability. הוא לא מזהה, את החצי האתר הראשון הוא בכלל לא מזהה. אתם רואים, אין, הכל פה ריק. ואז הוא אומר פה, "Click here to download plug-in." יש לנו פה אתר אינטרנט שהקובץ העליון שלו הוא קובץ שנקרא Flash. לדפדפן אין יכולת להציג את הפלש. הפלש הזה הוא תוסף שמוצג בתוך הדפדפן שה-HTML לא יודע איך להתמודד איתו. הוא צריך מה שנקרא plug-in. אתם רואים את זה פה, plug-in. כדי להוריד אותו אני חייב ללחוץ עליו. ועכשיו דפדפן הפיירפוקס, Welcome to the plugin, אני אעשה לו next, תתקין את הפלאג-אין מקרומדיה פלאש פלייר, אני אחץ לו next, והוא יתחיל להתקין אותו. אני צריך להסכים ל-EULA, להסכם הפלאג-אין לייסנס, ל-End User License Program. הוא מתחיל להתקין את הדאונלוד מקרומדיה פלאש פלייר, הוא מוריד אותו, אתם רואים את קצב ההתקדמות, זה הולך ויורד מהאינטרנט. עכשיו אם הייתי פותח אותו באקספלורר, הוא דווקא כן היה מזה, כי הפלאג-אין של תוסף של מקרומדיה פלאש שיכול להתמודד איתו מותקן אוטומטית באקספלורר. פיניש, עכשיו הוא אמור לראות אותו, אתם רואים הוא מתעדכן בצד ימין למטה, עכשיו הוא, הנה הוא רואה את כל הקובץ פלאש של החצי דף הראשון. עכשיו דיברנו על המושג, זה היה drop down selection boxes. מה זה drop down selection boxes? אני לוחץ פה על הצור קשר, אתם תבינו מה זה. זה drop down selection boxes, הדבר הזה, זאת תיבת טקסט שאני לא